רוצים לראות את הפרקים, אז תכתבו מונסטר היי, הערוץ של יווה, ואני רוצה להראות לכם גם עוזרת מאוד טובה. היי, קודם כל גם לי יש סדרה. אם אתם רוצים לראות אותה, אז תכתבו מונסטר היי, הערוץ של מרי. יש שם כמה פרקים. הפרק השני קצת מתעכב, ודווקא הפרק הכי טוב. עכשיו, רק הודעה אחת קטנה חשובה. בפרק השלישי שלי, אתם תראו שאני אמרתי שאני אראה בפרק הבא גם בית אחד שנבחר לתערוכה. אז באמת הכנתי בית ממש יפה שנבחר לתערוכה. אבל הוא התפרק בתערוכה. לא נורא, תראו המון בובות נדירות של מונסטר היי, וביניהם קטרין דמיו, ג'יג'י, רשל, סקילטה, ספקטרה, לגונה עם המיטה שלה, קלאבדן בתור כיפה אדומה, קלאבדן בפריז, ועוד המון. כן, אז אני אתחיל עם לגונה. וגם יש לי הפתעה שבסוף הפרק. אז נתחיל. זאת לגונה בלו. היא הגיעה בלי חיה, היא הגיעה עם תיק, אבל אני לא מוצאת אותו. ובקולקציית חוג ההיפו. כן, זה בקולקציית חוג ההיפו. יש לה צמיד נחמד כזה, חולצה עם מין כאלה, אלמוגים ובועות, ויש לה גם שמלה, חצאית נחמדה. יש לה גם נעליים, מין כאלה. ונעבור להבאה. זאת דרוגלרה, נשברה על היד ואני לא מוצאת. לדעתי מאוד יפה, מקולקציה שהיא מגיעה עם קלאוד בקיצור. כן. ויש לה עגילים כאלה נחמדים של הטלף. הנה. אודם יפה, גם לב, שיניים. בוא נעבור להבא. הבא הוא קלאוד. הנה הכובע שלו. ירוק. הנה קלאוד בעצמו, הנה תסרוקת, זאת תסרוקת. פנים, שיניים, מוצר, נכנס. ונעבור להבאה. גויה. בקולקציית שינה. הנה, פיזרתי לה את השיער. ויש לה גם פופקורן. כן, אני אראה לכם אותו עכשיו. הנה. ואחרונה, לגונה מקולקציה רגילה. כן, ואח שלה שבר לה את הרגליים. את הרגליים שלה. אז לזה אל תתייחסו. אני מקווה שתעשו לי לייק. זאת הבובה האחרונה. ואני מקווה שגם לי תעשו לייקים לפרקים שלי, בעיקר לפרק הרביעי. כן, ועכשיו אני אראה לכם את ההפתעה. טאדה! זה אני קיבלתי מתנה, וקיבלתי רק תמונה של... כי זה לא אמור להגיע עם קלאו. קלאו. דנייל. קלאו דנייל. דנייל. זה לא הגיע איתה, זה הגיע רק עם התמונה. יש לה... זה גם לא אמור כאלה. יש לה מנורה עם הגולגולת ועוד כאלה. גם היא הגיעה עם מין כזה ממצרים. ועם שתי חתולים. כן, אבל אני לא מוצאת אותם. וגם עם תיק. כן, הנה תיק. ומצאתי חתול אחד. הנה.
השני אני לא מוצאת, שחור גדול. הנה התיק. הנה, אין בו כלום. תיק חמוד. וזהו זה להיום, אני מקווה שתעשו לי לייק, ביי!